פגשתי את אלברט לסלו ברבאשי במשרדו באוניברסיטת נורס איסטרן, אי שם בראשית שנת 2019. ברבאשי הוא פיזיקאי, חוקר נודע של רשתות חברתיות. דיברנו על פיזיקה ועל מחקרים בסוציולוגיה, וביציאה מן הפגישה הוא העניק לי כשי את הטיוטה האחרונה של ספרו החדש, המדע של המדע. הספר הופיע בסוף ב-2021. חפשו, תמצאו, הקישור למטה, בפרטים. הספר עוסק בקריירה המדעית, ושמחתי לעלעל בטיוטת כתב היד. גם את הספר הזה פותח ברבאשי בסיפורו של המתמטיקאי פול ארדש, שפרסם לאורך הקריירה שלו למעלה מ-1400 מאמרים, כולל המונים ישראלים פה בישראל. איך יכול להיות, שואל ברבאשי, שיש מדענים כמו ארדש, עם מספר פרסומים דמיוני, בעוד שמרביתנו, והוא התכוון אליי, אקדמיים בני תמותה, מפרסמים בממוצע רק שני מאמרים בשנה. במה שונה? הקריירה המדעית מן הקריירה של ספורטאים, למשל, שטווח ההבדלים ביניהם הוא מאוד מצומצם. איך יכול להיות שמדענים שלא מאוד שונים זה מזה ביכולות האינטלקטואליות שלהם או בידיעות שלהם, מפגינים בהמשך השנים פערים עצומים בפריון המדעי שלהם? איך זה שיש כאלו שמפרסמים 10 פרסומים מדי שנה, ועוד הקריירה של אחרים נדמת כנמנום אחד ממושך? כדי לענות על השאלות הללו, הוא מגייס ברבאשי מאמר נשכח של ויליאם שוקלי, זוכה פרס הנובל בפיזיקה משנת 1956. אני אז מינוס 4. גם היום מינוס, אבל לא 4. את המאמר פרסם שוקלי שנה אחרי הפרס, כשמצא עצמו משתעמם בין המצאת הטרנזיסטורים לאנרגיות פיזיקליות, ובחן את קצב העבודה של העמיתים שלו למעבדת בל. כמה הם לא עובדים, הוא שאל. בכל מקרה, במהלך המחקר הוא מצא את מה שאנחנו מכנים מאז כחוק המצוינות הנדירה. זה שם המאמר שלי מ-2017. שוקלי מצא אז שחלק קטן מעמיתיו מפגינים פריון מופלא, חלק קטן, אך שמרביתם די איטיים. כאשר סרטט את ההתפלגות וחיפש לה מודל מתמטי, הבין שוקלי שההתאמה המרבית בין ההתפלגות האמפירית של פריון הפרסומים לבין המודל המתמטי היא למול מודל לוג נורמל. לא נורמל, כולנו לא נורמל, לוג נורמל. אבל אז עמדה למול שוקלי אחידה. אם ההבדלים בין בני אדם, למשל, במוטיבציה, ביכולת כתיבה, הם די מוגבלים, אזי כיצד מתקבלים באקדמיה הפערים העצומים במדדי הפריון? אם שתי חוקרות מתחילות את הקריירה באותו זמן, באותה דיסציפלינה ובאותה אוניברסיטה, איך זה שאחת מפרסמת ללא סוף ואחרת רק בסוף, תחת חרב הקביעות? מה מסביר את ההבדלים העצומים בפריון המדעי? ההבדלים הבין אישיים בתכונות נבחרות הם בעצם קטנים למדי. ובכן, לפי שוקלי, הבדלים מאוד קטנים ביכולת מתרגמים בסופו של המרוץ האקדמי לפערים גדולים בגלל שהם עובדים במכפלות. כל ההמצאה של פטנט, אמר שוקלי, וכל פרסום מדעי הוסיפו ברבאשי ווואנג, מבוססים על סדרה של הכרעות או של תכונות שנעות על רצף, למי מאיתנו יש מהן פחות, למי יש יותר. התכונה הראשונה המבדילה מעט בין אנשים היא היכולת לחשוב על בעיית מחקר טובה, כלומר, לשאול שאלת מחקר טובה. התכונה השנייה היא יכולת לעבוד על הבעיה או השאלה, כלומר, לתרגם אותה משאלה תיאורטית להליך מחקרי של ממש. התכונה השלישית היא לזהות כאשר מופיע לפניך ממצא מעניין או חשוב. הרביעית, והיא חשובה מאוד התכונה, היא היכולת להחליט, להפסיק להתברבר עם הממצאים ולכתוב אותם כבר. החמישית היא היכולת לכתוב לכשעצמה, בצורה ברורה, על פי אמות מידה מקובלות, ללא שגיאות וכדומה. התכונה השישית היא היכולת לקבל ביקורת בצורה שממשיכה ומפתחת את העבודה לפרסום. השביעית היא ההחלטה להגיש את כתב היד לפרסום בכתב עת מתאים. והשמינית זו היכולת להתעקש ולתקן את המאמר בהתאם להערות העורכת והקוראים המומחים. לא לוותר. אני הייתי מוסיף אילו גורמים כמו קיומו של תקציב מחקר, צוות מחקר מתאים, בקיאות בספרות וכדומה. בכל מקרה, לפי שוקלי, ההבדל בין מדענים הוא במכפלה של שמונת הגורמים. אם למדען אחד יש יתרון על עמיתו, ולו יתרון קטן בלבד, אבל בכל אחד משמונת השלבים שמנינו למעלה, הרי שבסופו של המרוץ המשווה שבין המדענים, ההבדל במספר הפרסומים שלהם יהיה עצום.
כי יתרון מצטבר ליתרון במכפלה, ופיגור קל הופך לפיגור ענק, גם כן בגלל המכפלה. אם אתה קצת יותר איתי במציאת רעיונות למחקר, אם יש לך קצת פחות ניסיון בתרגום הרעיון מתיאוריה למערך מחקרי, אם אתה מתברבר יותר בהחלטה על הממצאים, אם אתה מאסס לעצור ולהתחיל לכתוב, בקיצור, כל העתה קלה כזו במכפלה הולכת ומצטברת לאיטיות בולטת ולפריון מדעי מוגבל. בואו ניקח דוגמה. שני מדענים צעירים יוצאים למחקר. אחד מהם מוכשר 10% מן הממוצע, השני רק 10% פחות. על 8 השלבים של שוקלי עלינו לעשות חשבון מסובך. 1.1 כפול 1.1 כפול 1.1 כפול 1.1 כפול 1.1 כפול 1.1 כפול כפול 1.1. מספיק. כמה יצא לכם? 2.14. כעת נעשה את המדען המעט איטי יותר בכל צומת. 0.9 כפול 0.9 כפול 0.9 כפול 0.9 כפול 0.9 אצבע זוזי 0.9 0.9 כפול 0.9 כפול 0.0 כמה יצא לכם עכשיו? 0.43 מאמרים. וכעת, כדי לדעת פי כמה הקריירה של המדען הראשון תתקדם ביחס לשני, למרות שרק 20% מפרידים ביניהם בכל תכונה, ובכן 2.14 חלקי 0.43, זה אומר שבמצטבר מספר הפרסומים של המדען הראשון, החרוץ, יהיה פי 5 משל השני, שהוא לא בטלן. כעת, אם תיקחו שתי מדעניות ותפרידו בין האחת, שהיא 20% יעילה מן הממוצע, בעוד השנייה היא בסך הכל 20% איטית מן הממוצע. ובכן, בחשבון של שוקלי, כפול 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 כפול, חלקי כפול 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 כפול, תקבלו כבר פער של פי 26 בקצב הפרסומים. הבנתם? הפרש קטן ביכולת מצטבר לפער עצום בפריון המדעי לאורך הקריירה. לא צריך להיבעל. אין תכונה אחת שמסבירה את מכלול ההבדלים שבין מדענים ומדעניות. כלומר שאו שאת מעל הממוצע בכל התכונות, או למטה מן הממוצע בכולן. בהחלט ייתכן שלחלק מן המדעניות יש יתרונות ברעיונות, ולמדענים אחרים יתרון בתרגום הרעיונות למחקר, ולאחרים אחרים את העיקשות להתמודד למול כתבי עת. במרבית המקרים התכונות שלנו נעות על רצף ומתכזזות זו עם זו, ולכן מרבית המדענים עוצרים בקו הגמר עם שני פרסומים בשנה, שנה אחר שנה. רק מדענים מעטים מפתיעים בכך שיש להם חוזקות בכל מכלול התכונות המוליכות לפרסום מאמר, ואלו הם אותם מתי מעט שמוליכים את העקומה של הלוג נורמל או את עקומת הלוטקה. אלו הם הנובליסטים ואלו שרודפים אחריהם במרוץ הפריון המדעי. זה מזכיר לי שפעם אמרה לי אחת המרואיינות שבשביל להיות מדענית טובה צריכה להתאבד על זה. גם להיות יצירתית, גם מלומדת, גם מעשית, גם עם סכין בין השיניים וכן גם קולגיאלית. רק אם את מצליחה בכל הממדים הללו, תהפכי לוונדר וומן. רק כך תעמדי בקצה עקומת הפריון המדעי. רק כך תסומני כמי שראוי להעניק לה את פרס ישראל או פרס נובל או פרס הולברג. ואלו כידוע הם הקרם דה לקרם הנדירים שבסערה או בסערה. אבל ראו וזהרתם, אומרים לנו ברבשי ווונג. נכון, יוקרה במדע מצריכה פריון פרסומים יוצא דופן. הצטיינות מחייבת פוריות. אבל זה לא בהכרח ההפך. יש אנשים שפרסמו הרבה מאוד, אך היוקרה המדעית שלהם נמוכה בכל זאת. אנשים שפיתחו טכניקה או שיטה טכנית, למשל, עשויים להופיע על פרסומים רבים, אך למרות זאת, עמיתים רבים שלהם לא יעריכו את תרומתם לרעיונות המדעיים המובילים. בדומה, ישנם מנהלי מעבדות ששמה מופיע על כל פרסום שיוצא מן המעבדה שלהם, וזה מכובד, ברור, אך יוקרתם לא בהכרח תשקף את הפריון של המעבדה, שהוא תוצר קולקטיבי. כך או כך, אתם לא יכולים להסתכל על אורכה של רשימת פרסומים ולומר, וואלה, עם האורך הזה הבן אדם בטוח מוביל את התחום שלו. כי אולי כן, אבל אולי לא. כל זאת ללמדנו שכמות פרסומים, כל כמה שהיא חשובה, אינה יכולה להיות המדד היחידי
להערכה של מדענים ומדעניות, יש מדדים נוספים למצוינות. השפעה באמצעות ציטוטים לפרסומים, למשל. יש גם מי שחושבים שהמדד צריך להיות איכותני לחלוטין, ומחייב העמקה בקריאת מכתבי ההמלצה ובקריאת התרומה במאמרים לכשעצמה. שכחנו. שלום, אני פרופסור גד יאיר, ואני מזמין אתכם לשיחות שבועיות מרתקות על האמת, על אקדמיה, מדע ותרבות, ועל החיים שלצידם, ועל לצידם היום הוא מספר הפרסומים, ואם אתם רוצים להצליח, אז בחיית, תפרסמו הרבה. תנסו להיחלץ מן המכפלה המחלישה של סדרת האתגרים של שוקלי וברבשי. אם מנינו 8 או 10 צמתים שעשויים להגדיל או לצמצם פערים במדע, תעשו לעצמכם טובה וצאו מכל צומת שידכם על העליונה. במצטבר אתם עשויים להיות בדרך לפרס ישראל או לפרס אחר. ואם בא לכם לעשות אקדמיה רגל על רגל, כלומר להילחם מעט פחות בכל אחת משמונה הצמתים שמונה שוקלי, תעשו לנו הטובה, לכו הביתה, תוותרו, תחסכו לנו את התקציב לפני שאתם הופכים לדדווד, לפני שאתם מדרדרים את תקציב המוסד שלנו, לפני ההפחתה בדירוג המוסד שלנו בליגה הלאומית, לפני שאתם מעלים עובש על יוקרת המוסד שלנו. כי כל הממדים הללו קשורים במה שאתם עושים, בפריון הפרסומים שלכם. ואם אתם אומרים, אני רק קצת פחות, כי אז במכפלה אתם יוצאים הרבה פחות, וגם אנחנו יוצאים פחות. אמרתי לכם, -4, אז תחסכו לנו. אל תגישו מועמדות, אל תבקשו קביעות. סו לשלום, ניפרד כחברים. ואת מה ששוקלי מסיק מן ההתפלגות הלוג נורמלית, שמצא לגבי השכר הראוי למדענים מצטיינים, ובכן את זה אשמור לשיחה אחרת. ועד לאותה שיחה אחרת, אני פרופסור גד יאיר.